מדבר ניצב משנה מאיר בן ישי, סגן מפקד כוחות הפינוי. הגיע זמן פינוי. בעוד 10 דקות... מוטי יוגב מוביל אותנו פנימה. אני מבקש מכם להתפנות ללא צורך בהפעלת כוח. תודה. הצליל מקפיא בהמון בנות. השם שמעה תפילתי ושוועתי אליך תבוא, אל תסתר פניך ממני. מעולם לא שמעתי תפילת נשים סוערת שכזו. התפילה לוהטת, שבורה, אדוקה, מתחננת, לרגע זה נדמה כמו טרנס בגואה, אבל לא, הן נשרפות עד שאי אפשר עוד להכיל את הכאב. האם זו בעצם תפילה של תבוסה, של מי שמבין שהפור נפל, שהגוף מת? במקביל בחוץ הכוח נערך לפריצה. ותוך כדי הפריצה לאגף הבנים כבר החל. ועכשיו צידוק הדין וההודעה המלאה כי הכל מעשה ידיו, והוא אלוהינו ואין מלבדו, יהיה אשר יהיה, אדוני הוא האלוהים. מוציאים את ספר התורה לפני הקריאה. הרב שלמה אבינר מוביל את הטקס. מה אני רואה? עם בוכה אני רואה.